ט"ו בשבט של שבת שירה, קודם כל נדבר על שבת שירה. ט"ו בשבט זה שבוע הבא, אבל תמיד זה הולך יחד. שבת שירה וט"ו בשבט תמיד נפגשים בסמוך. אנחנו מתחילים תמיד את השבת מזמור שיר ליום השבת. הבריאה כולה אומרת שירה, יש פרק שירה, יש שאלה, יש דיון עם פרק שירה, אנחנו שרים את זה מה שהבעלי חיים משוררים. זאת אומרת, אנחנו רואים את הבריאה ומכירים אותה, ואז אנחנו משוררים, או שהכוונה שבאמת הבריאה עצמה משוררת. בית אלוקים של המבית כותב שכנראה זה הבריאה בעצמה משוררת. היום אנחנו יודעים שיש באמת כוחות רוחניים שמתגלים יותר ויותר, שאפשר גם למצוא. יש כוח רוחני בבריאה. כוח רוחני בבריאה. יש, אנחנו יכולים למצוא דברים מעניינים ביותר, ביטויים של בושות, אפילו חז"ל, ביטוי שהצמחים מגלים גם תכונה של כאילו אדם המתבייש. היום מצאו על איזה אסמכתאות במדע, כל מיני דברים. אנחנו עכשיו נדבר מה זה שבת שירה, חשיבות השירה בכלל. אנחנו אומרים בתפילה כל יום, הודו לשם. קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, למו לו, שיחו בכל נקלותיו. בשעותיו, אנחנו יוצר גם כן, אומרים על המלאכים, בשעותיו עומדים ברום עולם, כולם פותחים את פיהם, בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה, וברכים ומשבחים ופארים מעריצים מקדישים ממלכים. וכך אנחנו גם כן מסיימים את זמירות, מה שנקרא, הזמירות מה שנקרא פסוקי דה זמרה. פסוקי דה זמרה, כל העניין הזה לשבחי הקדוש ברוך הוא בתהילים, נקראים פסוקי דה זמרה. אנחנו מסיימים בברכה, הבוחר בשירי זמרה. בוחר בשירי זמרה. המילה ישראל, אומרים המפרשים, שיר כן. עם ישראל שרים לכל, הם אומרים שירה לכל. שירה אומר, מה זה שירה, אומר הרמח"ל, זה שר יודקי, אדם שר להשם, שירה. חזקיהו היה צריך להיות מלך המשיח, הוא לא אמר שירה. הוא בוודאי שהייתה הודעה, אבל שירה הוא לא אמר, לא זכה להיות המשיח. דוד המלך לעומתו, על כל דבר ודבר שהוא ראה אמר שירה. אז אנחנו אומרים, שעל כל דבר הוא נולד, אפילו על יום המוות, על כל דבר הוא אומר מה זה שירה, התרגשות להבין את המשמעות העמוקה של הדברים הללו. אנחנו נקרא קצת את הדברים, למה שירת הים זה שבת מיוחדת, שירת הים, זה כיוון שהאמת היא ככה שכל יום אנחנו אומרים שירת הים, לא רק בשבת זו, אבל בשבת זו אנחנו צריכים להיזכר יותר על הנס הגדול, שבו אפילו התינוקות שבימי אימם אמרו שירה. היום אנחנו יכולים גם להבין את זה ולהסביר את זה, מה פירוש תינוקות שאומרים שירם, איך יכול להיות תינוקות בימי אימם. יש מחקר מעניין שעשו אותו חוקרים, אינני יודע מה מטרות המחקר, אבל כמו שחוקרים כל דבר, ומשמיים עוזרים לנו אחר כך להבין יותר טוב על פי המחקרים שעושים בעולם, להבין יותר טוב בדברי התורה. עשו מחקר, האם הילדים בימי אימם יש להם קשר עם המתרחש מסביבותם. אנחנו יודעים מחז"ל, יש הסבר אחד, שרבי חנניה, שאנחנו אומרים, אשרי יולדתו, אמו הכניסה אותו לבית המדרש, שאוזנם ישמעו דברי תורה. ויש במקורות חז"ל, שעוד באותו בבטן אמו הכניסה אותו כבר. בבית המדרש, כי היא הייתה הולכת סמוך לבית המדרש, שאוזנם ישמעו דברי תורה בעוד בהיותו בבטן אמו. היום נבחן הדבר הזה פשוט מאוד, הצליחו לעשות מחקרים, לבדוק עד כמה ילד סופג בימי אמו קשר עם הסובב אותו. נתנו תפקיד לאמהות להקריא סיפורים לילד בבטן. כשהילד הגיע לאוויר העולם, יצא לאוויר העולם, רצו לדעת אם הוא קלט משהו או לא, מה עשו. נתנו לו את הבקבוק האוכל עם הפטמה, חיברו לזה שם שני חוטים דקיקים של טייפ רקורדר.
ואחד היה קול של האימא, מה שהקריאה לו בבטן, ובשני היה סתם מוזיקה או משהו אחר. נתנו להם... איפה היה? רצו לבדוק מה הם קלטו בבטן. כן. אז חיברו לה... האימא סיפרה לו סיפורים. כן. חיברו שני טייפ רקורדרים לבקבוק של הפיתנה של האוכל. כשהוא מצץ, אם הוא מצץ בצורה אחת, נדלק טייפ רקורדר אחד. מצץ בצורה קצת שונה, נדלק השני. תוך זמן קצר, כל הילדים מצצו בצורה שהדליקה את הטייפ רקורדר של האימא. משם הגענו למסקנה שהתינוקות בימי אימם קשורים למה שמתרחש סביב אותם, ולכן אמרו חז"ל שאפילו תינוקות בימי אימם אמרו שירה. עכשיו שבא לתלמידה, גם אמר לך העניין הזה, שבא לתלמידה, עכשיו עשיתי תלמידה, שברגע שהאימא הייתה, נו, באותו ילדה הייתה בבטן של אימא, אחר כך אימא סיפרה שאח גדול אוהב את סוג מוזיקה משהו מיוחד, הוא לקח ככה את האוזניות ושם לבטן, לבטן של אימא. עכשיו הוא אומר את אותו בת, שאנחנו, עם האח שלנו יש לנו אותו סוגים, אתה במוזיקה, אנחנו אוהבים בדיוק אותו דבר. כן, טוב, כן, זה מה ש... תינוקות שבימי אימם גם אמרו שירה. זאת אומרת, המעמד של המעמד קריאת ים סוף, המר"ן אומר דבר מעניין, אנחנו נקראים עיוורים. יברי ברוסית, כן? כן. עברי. אבל אנחנו נקראים עברים. למה? מלשון עבר ים. עברנו בים סוף. זה כל כך חשוב שזה הרים את מדרגת עם ישראל למדרגה חדשה. לכן הוא רוצה לקרוא לנו, אמנם עברי זה מלשון שאנחנו היינו מעבר שני, כמו אדם שמצד אחד נגד אברהם, שהיה מצד אחד נגד כל העולם, מעבר השני. הוא רוצה לומר שלכן הלשון עברים בלשון... מי אמר זה? מר"ן. המר"ן אומר, עברי מלשון עברנו ים, שזה זכינו במדרגה נוספת של עם ישראל ועברנו בים סוף. וזה רואים שאפילו התינוקות בימי אימם, זה מה שרציתי לומר. לכן ישראל זה שיר כן, שים לב למילים. ישראל זה שיר כן, הם שרים לאלוקים. אנחנו אומרים שירה לקדוש ברוך הוא. כל המהות שלנו לשיר שירה לקדוש ברוך הוא. בעצם הדבר של שירה, אומר המר"ן, מה התפקיד של שירה? שיר יודקי, שיר לשם, כל התפקיד של שירה, ויחזקיהו שלא אמר שירה, הפסיד את המשיחיות שלו. זאת אומרת, הכרה עמוקה של הדברים, כנראה לא מספיק חדר להבנת הנס שקרה לו. זה קצת מתאים ממה שקורה, הוא לא העמיק במילה שירה כל כך, אלא העמיק בהסבר. אברהם קריב, הוא מנסה להסביר מדוע הפסיד את המשיחיות שלו בגלל שהוא לא אמר שירה. הוא אומר, הוא תרגם את הדברים מקומיים. הוא לא הבין שההיסטוריה הגיעה לשינוי דרמטי שאפשר להפוך את העולם. לכן הוא באמת אולי לא אמר שירה. הוא הבין שזה נס כמו שלעם ישראל קרה המון ניסים שהקדוש ברוך הוא הציל אותם. הוא לא הראה את זה. חזקיהו? חזקיהו, כשמסנחר וכל הצבא שלו. מת בלילה על ידי המלאך, לא אמר שירה, הפסיד את המשיחיות שלו. אז הוא אומר למה? כי הוא תרגם את זה שזה לא דבר מרכזי והיסטורי חדש, אלא המשך של ההיסטוריה שקדוש ברוך הוא מציל את עם ישראל. הוא לא הבין שדברי הימים הגיעו לכבר למצב כזה שאפשר להביא את הגאולה, לשנות את כל ההיסטוריה. אז לכן גם הכרת הנס שלו הייתה חלשה יותר, היא לא הייתה מבחינת שירה מושלמת. כנראה ככה אני צריך לתרגם את זה. אז זה מה שהמיוחד של שבת שירה השבוע, אנחנו פרשת בשלח, צריך ללמוד בכלל את המושג של שירה. זה לא רק שירת הים, אלא שירה בכלל. שירה זה שירקה, שירה. ולכן אנחנו הזכרנו את המילים האלה, זה עניין של שבת שירה. שירה, שירקה, זה מה רבחן אומר. המילה שירה זה שר לשם, שר, שירה זה שני מילים הוא עושה מזה, שר, יוד קיי. שין, יוד, ריש והי, נכון? לא, אם יהיה, כן. אז שר, יוד קיי. שיר, יוד, ריש והי, שירה. כן, אז הוא לא תוציא את המילה, אמר רמח"ל, רמח"ל לוקח את השין והריש בנפרד, שר, יוד קיי.
שר לשם. תודה, אלוהי, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אבל מה ההבדל שיר ושירה? זה אני כולה יודע, אחד זה זכר, אחד זה נקבה. כן, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? חז"ל אומרים, שירה חדשה זה כמו אימא שיולדת. זה גאולה חלקית שהיא רק מביאה לגאולות נוספות. שיר חדש, שנשיר שיר חדש זה הסוף. זה כמו שזכר לא יולד, כשמגיע העולם לשלמותו הסופית זה שיר, זה זכר כמו. זה גאולה הסופית. הסופית. בליל הסדר יש שם שיר חדש או שירה חדשה. שירה חדשה זה נקבה, זה כאילו הכוונה זה יוצר, זה יוצר את העתיד. מי אמר זה? חז"ל. אמרו שירה נקבה זה מלשון שאישה שיולדת עוד, שעדיין עוד לא גמרה את אותה תפקיד שלה. שיר חדש זה לשון זכר שלא יולד, זה כבר העולם הגיע לסופו, לשלמותו. שאז השירה של השלמה, של השלם. טוב, אז זהו מה שאמרנו היום לכבוד שבת שירה, ובעזרת השם נמשיך על זה מחר. בלי נדר, עכשיו אנחנו חוזרים לגמרא.